ציר פילדלפי. זהו צינור החמצן וההתחמשות של החמאס. אגב, מונע הברחה של חטופים מעל הקרקע. יכולים לקחת אותם, להבריח אותם ב-42 יום האלה? להבריח אותם לסיני, זה מרחק של כמה מטרים. חוצים את הגדר, הם נעלמים. אגב, מונע הברחה של חטופים מעל הקרקע. יכולים לקחת אותם, להבריח אותם ב-42 יום האלה? להבריח אותם לסיני, זה מרחק של כמה מטרים. חוצים את הגדר, הם נעלמים. יכולים להופיע באיראן או בתימן. הציר הזה הוא שונה מכל יתר הצירים, מכל יתר המקומות. הוא מרכזי, הוא קובע את עתיד, את כל העתיד שלנו. החשיבות שלו עצומה לנו, אבל העולם שרוצה את סיום המלחמה, הדבר האחרון שהוא ירצה שניכנס לשם, ויופעלו עלינו לחצים אדירים. אמרתי למשפחות, ואני חוזר ואומר גם הערב, אני מבקש את סליחתכם שלא הצלחנו להביא אותם חזרה בחיים. היינו קרובים, אבל לא הצלחנו. I would define the end of the war in Gaza. In Gaza. When Hamas no longer rules Gaza. We throw them out. I would define the end of the war in World War II, when the Nazis no longer rule Germany. To do that, you need to have a military victory, and you have to have also the political victory to destroy their governance. We're out to destroy the military capabilities of Hamas and the governing capabilities of Hamas, and we're well on our way to achieving both. That is total victory. שלוש מתוך המטרות הללו עוברות דרך מקום אחד, ציר פילדלפי.